שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. אנחנו בית ספר לימודי המקצועות העיצוב גרפי ללימודי תעודה של מעצבים גרפיים, גרפיקאים ועוד. המורה יכול להתחבר ישירות לתוכנת הגרפיקה שברשותכם ולהדריך אתכם בצורה אישית ופרטית, וכל זה אחד על אחד מהבית. מה שאנחנו הולכים היום לעשות זה להראות לכם איך אני עשיתי אישית את האפקט הזה. מתאים לאנשים שקצת יודעים פוטושופ, ומי שלא יודע מוזמן להצטרף, לראות ולעשות את העיצובים האלה. כמובן שבסוף הסרטון יש לכם קישור מתחת לסרטון, שאתם מוזמנים לצפות בעוד אין ספור טיפים, טריקים והמון המון דברים שהכנו לכם בעבודה. חפשו אותנו בגוגל סולו עיצוב גרפי, או מתחת לסרטון הזה יש לכם קישור. אז בואו נתחיל. הטריקים פה הם מאוד פשוטים, באמת בסרטונים שלי אני מראה תמיד את הדרך הכי הכי פשוטה והכי קלה לעשות דברים, בלי יותר מדי סיבוכים, אז אם תעקבו צעד אחר צעד אחרי הדברים שלי, אתם בהחלט תוכלו להרוויח מזה. זה העיצוב שעשיתי, אני הולך לדבר על קליפינג מאסק, פקודה מאוד מאוד נחמדה שאפשר לעשות איתה מיליון אפקטים. אני פה ישלב עם כמה דברים, אז בואו נתחיל. אני הולך לזרוק את כל מה שעשיתי, לזרוק את כל זה לפח, גם את זה לפח, את זה אנחנו לא צריכים, גם את זה אני זורק לפח. יש לי פה איזשהו רקע פשוט שהכנתי, בואו אני אקח אותו, אני אעשה לו כאן Merge Layers, שיהיה לי את הרקע הזה עם גרדיאנט פשוט, יצרתי אותו אפור לבן, לא יותר מדי. אז יש לי פה כל מיני תמונות שאני הבאתי, שאנחנו יכולים באמת להגיע איתם לעיצובים יפים. אני אגור את התמונה ישירות לקובץ סרטונים שלי, ואני אגדיל את זה. המטרה שלנו זה ליצור איזושהי גרפיקה שחתוכה בצורה יפה עם הבלטות ודברים ממש מגניבים. את התמונה הגדלתי עם קוטרול T והחזקתי שיפט כדי לשמור על הפרופורציות. אז יש לכם בחלון הכלים קוסטום שייפ, יש לכם פה קוסטום שייפ כל מיני צורות מוכנות, אני השתמשתי על פוליגן, מאוד מאוד פשוט, לחצתי עליו ובתפריט העליון ביקשתי 3, שיהיה לי משולש. כשאני עכשיו יוצר את הצורה שאני לחוץ על הפוליגן, 3 למעלה רשום, יש לכם פרופיל, אפשר לתת לו גם צבע, אדום, סטרוק, זה לא ממש משנה את כל הפרמטרים האלה, גם ככה אנחנו לא רואים, אבל כשאני יוצר את הפוליגן שלי במתיחה, אני מחזיק שיפט, כי בלי שיפט הוא עושה לכם את זה בצורה כזאת, שיפט, בניתי אותו. אז יש לי פה כבר את הצורה הזאת, אני אשכפל אותו עם אלט, אני אעשה לו קוטרול T, ויסובב אותו עם שיפט לחוץ כדי לקבל את ה-180 שלו. כבר יש לנו התחלה, את זה אני אשים פה, אני אעשה משהו דומה, לא ממש בדיוק, לא זוכר גם מה עשיתי, ואני אעשה משהו דומה, ואני מתחיל פה בכל הפעולות, את זה אני אשכפל לפה, את זה אני אשכפל לפה כדי לקבל איזושהי סימטריה, נתחיל בהקטנות, זה אני אעשה לו כאן קוטרול T, אולי זה יצא הרבה יותר יפה ממקודם, את זה אני אקח לפה, את זה אני אקח אותו גם כן אשכפל לפה, אני לוחץ Alt בשכפולים, קוטרול T, אני אעשה משהו סגנון דומה אבל פחות דומה לקודם, אבל עדיין אותו רעיון, זה פשוט לא החזקתי Shift אז אני אמחק אותו, עומד עליו עושה לו Delete, שוב פעם Alt, קוטרול T, מאוד חשוב ללחוץ על Shift שזה יהיה פרופורציונלי ויפה, לעזוב את העכבר קודם אחרי זה ה-Shift ואז Enter. אז בניתי כבר את זה, את זה אני אשים לי כאן, את זה אני גם כן אקח, אעשה לו כאן קוטרול T, יקטין אותו אפילו, אשים אותו לי כאן, אשים אותו פה, את זה אני גם כן אקח, אשכפל אותו עם Alt לפה, אעשה לו קוטרול T, כבר אנחנו מסיימים, והנה אנחנו הגענו לדבר הזה. עכשיו יש לי פה את כל הציר הזה, אני אקח את כל זה, גם כן אני אעשה לו כאן קוטרול T, ואני אגדיל אותו גדול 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 כמה שאפשר, שיהיה גדול, אני אשים אותו כאן בציר הזה פה, אם הרווחתי עוד מקום להגדלה, ממש עד שזה כמעט נגמר פה. אפשר להוסיף כאן עוד צורה אם אנחנו רוצים, אנחנו כבר פה, אז בואו אני אקח את זה, נשים אותו כאן, שזה גם בסדר. ופה רק לי, אז אני אקח אולי את זה, בואו ניקח לשכפל את זה, אצלו קוטרול T, נסובב אותו. ואפילו ככה, נשים אותו כאן שיהיה איזשהו משהו, איזשהו טוויסט קטן, יחזיק שיפט ויגדיל אותו פלוס מינוס. זה יצא לי משהו פשוט. עכשיו מה אני עושה? אני עומד על הראשון על הפוליגן, זה פה בשכבות, Layers, אם אין לכם את זה, זה Windows ו-Layers, F7, ואני לוחץ שיפט במקלדת עכשיו, לחצתי שיפט כדי לסמן את כולם, ופה אני עושה לו מכה שמני, Merge Shapes.
אז מה שהוא עשה, את כל השייפים, לקח אותם והפך אותם לגרפיקה אחת. מה שנשאר לי, השכבה של התמונה היא פה, ואני אזרוק את זה פה למעלה. עכשיו, זה אמור להיכנס לתוך הגרפיקה שמתחת. בלי שום קשר, אני אלחץ כאן קוטרול וג'יי במקלדת, ואני אזרוק את זה פה מתחת להכל, ואני אסגור גם את העין שלו. כלומר, יש לי פה שכבה אחת של תמונה, אותה שכבה ששכפלתי קוטרול ג'יי, או לזרוק את זה ליצירת שכבה, או משכפל לכם גם. בואו ניקח את זה נשים פה. יש לי את זה, יש לי את השייפים, ועוד אחד שלקחתי והסתרתי לו את העין. כן, לשימוש חוזר אוטוטו. אז בואו נתחיל, זה אני עומד עליו, מכה שימני, אני אומר לו כאן, Create Clipping Mask. הוא כבר נכנס לבפנים. עכשיו יש לי ליצור את המניפולציה של הצבע הלבן שאנחנו ראינו תחילה, ואת ההצללה. אז כל המניפולציות מתבצעות לא על התמונה, אלא על השייפים. אני הולך כאן ל-FX, אני הולך כאן ל-Drop Shadow, ומתחיל לשגע אתכם קצת. יש לכם פה Size, אני יכול לתת לו פה Size, צבע, Opacity, כמה אתם רוצים שזה יהיה חזק, אני אלך על משהו טיפה יותר עדין. הנה זה פה, נראה לי סבבה, לא צריך להגזים. צבע שחור, קצת Distance, קצת Spread, קצת Size, קצת מכל דבר. הלאה. עכשיו מה שנשאר לי לעשות, לתת לו את הסטרוק. אז שוב פעם FX, אני הולך ישירות לסטרוק, ופה אני אתן לו כאן סטרוק צבע לבן. יש פה את הערכים של מקודם, אז פה אני קבעתי לו את הסייז של הצבע. עשיתי טיפה יותר גדול שיקסח את הסטרוק של מקודם. אופסיטי אחוז ההשפעה, מומלץ להשאיר את זה על 100%, ומאוד מאוד חשוב בפוזישן שיהיה אינסייד ולא אאוטסייד, שלא יהיה בחוץ, אלא שייכנס לי לבפנים. ואמרתי לו כאן אוקיי. עכשיו מה שנשאר לי, זה להרים את השכבה שמקודם הסתר, לא יודע אם אתם זוכרים. הנה זה פה, בשכבות, מרים את זה, יש לי את זה. מה אני עכשיו הולך לעשות עם זה? באופן כללי בעיצוב גרפי כל המוסיף הוא גורע, אבל אני רוצה לעשות איזשהו עוד טוויסט קטן, כאן איזשהו בורדר, שהתמונה תיתן לי מהתמונה עצמה. אז מה שאני עושה, אני לוחץ כאן, באזור הזה של השייפים, כאן באזור הזה, לא באזור הזה, באזור הזה, בצד שמאל, לוחץ קוטרול במקלדת, הקוטרול שלי כרגע לחוץ, ואני מקליק. מה שנוצר לי זה בחירה. אני חוזר על זה, קוטרול במקלדת והקלקה פה. נוצר לי בחירה של כל האזור. את כל המניפולציה של החיתוך, אני צריך לעבור לשכבה שהסתרנו קודם. אני קורא לזה השכבה שהוסתרה. ואני הולך, אומר לו כאן Select, Modify, יש לכם כאן Expand, אני אתן לו פה איזה 15. מה שקרה, הוא גדל קצת, וכל מה שנשאר לי זה או להפעיל מסכה, או להגיד לו כאן Select, Inverse, Shift, Control, I, ו-Delete. מאוד מאוד חשוב, את כל העבודה של ה-Select, Inverse והכל, עשיתי מהשכבה שהוסתרה קודם. ולשכבה שהוסתרה אנחנו עושים עוד מניפולציה. בואו נעשה לנו Control Plus שנוכל לראות, רגע, נוכל לראות כאן את האזורים האלה. וזה השכבה שהוסתרה. וזו השכבה שמקודם עבדתי עליה. מה שנשאר לי עכשיו זה לבוא ל-FX, להיות על השכבה שהוסתרה, לעשות כאן Drop Shadow, אני אתן לו עוד הצללה קטנה, שייתן לי פה איזשהו עיבוי, פה אני אתן לו ממש ממש מעט, ואני אתן לו פה Opacity קצת פחות שלא ישלוט לי, ויקח את כל תשומת הלב, ניתן לו אפילו טיפה יותר, ואני הולך פה לתת כאן את ה-Bevel ו-Emboss המפורסם, Double Click, אני ב-Bevel ו-Emboss, טיפה לא יותר מדי, ממש ממש טיפה שייתן לי את ההבלטה הזאתי. קוטרול 0, וזה מה שאנחנו קיבלנו. אני מקווה שנהנתם בסרטון שלי. יש לכם עוד סרטונים, עוד טיפים מתחת לסרטון הזה, יש לכם קישור, אתם מוזמנים. באופן כללי, אני רוצה לעשות עוד משהו קטן, כדי לתת לכם את המשחק פה. בוא נגיד, והלקוח שלנו לא אהב את מה שעשינו, או שלא אהב, הוא אהב את הסקיצה והוא לא אהב את התמונה. אני הולך להביא תמונה אחרת, בואו ניקח את זה, יאללה. אני שם את זה פה, שמשליך אותו לכאן, ואני מגדיל את התמונה הזאת שתהיה בכל הגודל של המסך שלי, כי זה מה שאנחנו הולכים לעשות. ניקח את החברה שלנו, שים אותה פה, אפילו אני אעשה
לפתר אותה עוד טיפה כאן, אני אגדיל את זה, עוד טיפה, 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 טיפה. ניקח את כל זה לפה. הנה אני כבר מסיים. ומה שנשאר לי לעשות, לשים אותה פה למעלה, ולגרור את זה ישירות למסכה, ואת זה להסתיר. איך עשיתי את זה? זה היה פה למטה, או שזה פה למעלה, זה לא משנה. אני פשוט עומד פה, וגורר את זה לאזור ביניים של בין המסכה פה למסכה פה, ואז זה נכנס. מה שנשאר לנו זה להסתיר את העין של זאתי. וכמובן עוד פעם בורדר ועוד כל הסיפור הקודם. אני שמח שצפיתם בסרטון שלי. אתם מוזמנים לצפות בעוד אין ספור סרטונים באתר של מיכלת סולו. אנחנו הכנו לכם אין ספור סרטונים, טיפים על העולם העיצוב. אז חפשו אותנו בגוגל סולו עיצוב גרפי, או הקליקו לקישור שיש לכם מתחת הסרטון. שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי, ביי. שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. אנחנו בצפר לימודי מקצועות העיצוב גרפי וכל זה אחד אל אחד. עם מורים שיכולים להתחבר ישירות לתוכנת הגרפיקה שלכם דרך תוכנת חיבור. הלימודים במכללת סולו הם לימודי תעודה, וכל זה אחד על אחד במקצועות הלימודי תעודה של מעצבים גרפיים, גרפיקאים, ביצועיסטים או לימודי תוכנה בלבד. מה שאנחנו הולכים לעשות היום זה להראות לכם איך עשינו את האפקט הזה. אנחנו רואים כאן הבלטות, מחיקות, סימטריה, קומפוזיציה ממש יפה לדברים האלה. אנחנו ממש הולכים להראות לכם איך עושים את הדברים האלה בצורה טובה. אני רואה פה שיש לי פה איזושהי פדיחה קטנה, גם אותה אנחנו נפתור. אז באמת, הסרטון לא מתאים לאנשים שלא יודעים פוטושופ, אבל מי שיודע באמת את תוכנת הפוטושופ קצת ירוויח פה אחלה שדרוג לתיק העבודות, ומי שלא יודע מוזמן לעקוב אחרי הדברים ולנסות להבין את יכולות תוכנת הפוטושופ. אז בואו נתחיל. חומרי הגלם שלי היו דף עבודה A4. הכנסתי לכאן תמונה, אפשר לנסות את זה בבית על אין ספור תמונות אחרות, מספרים אחרים, טכניקות אחרות. אני הולך למחוק פה את כל הגרפיקה ולהראות לכם איך אני עשיתי את זה. אז בואו נתחיל, אני אמחק פה ממש את הכל כמו שהבטחתי. יש לי כאן רקע, יש לי פה גם איזושהי שכבה שגם אותה אני מעיף, ויש לי כאן תמונה, איפה התמונה שאני עבדתי, הנה היא. אותה אני גורר ישירות לקובץ העבודה שפתחתי. מומלץ לעבוד על קובץ עבודה A4 לרוחב, ואני מגדיל את התמונה עם פקודת קוטרול ו-T. עד פה הכל עשינו ממש יפה. ואני הולך כאן לקטגוריות השייפים, אני עושה לי כאן איזשהו שייפ, לצבע של השייפ אין חשיבות, לסטרוק אין פה חשיבות לשום דבר, כי הכל הולך פה בעצם להיות משהו אחר. אז אני בונה את זה, את המלבן הזה, את זה אני לא צריך, ואני מתחיל בפקודת קוטרול J. 1, 2, 3, קוטרול J, קוטרול J, קוטרול J, בואו נעשה 12, 13, 14, 15 פעמים, 16 פעמים, זה לא משנה. ואני לוקח את זה עד לפה, לחצתי Shift. פלוס מינוס אני אעשה את מה שעשיתי קודם. ואני עומד על הראשון, עומד על האחרון, עם Shift לחוץ, את כל אלה אני מסמן, ואני אומר להם פה Merge Shape, אז כולם עכשיו מה קרה להם? הם אחד. אבל זה לא מה שרציתי, אני רוצה בעצם ליצור לי כאן מהאזור הזה לאזור הזה סדרה של שייפים בצורה ממוספרת יפה. לאחר מכן אנחנו נעשה את המרג' שייפ כדי שיאחד לי אותם. אז מה אני עושה? אני הולך פה לדיסטריבוט לייר, אז הוא עושה לנו כאן דיסטריבוט הוריזונטל סנטר, זה עושה לי את המספור שלי את כל אלה, ועכשיו אני אעשה לו פה מכה שימני, מרג' שייפ. ושוב פעם מכה שימני, רסטרייז לייר, שיהפוך להיות פיקסלים. זה מאוד מאוד חשוב. פעם אחת מכה שימני מרג' שייפ, פעם שנייה רסטרייז לייר, שיהפוך להיות פיקסלים, שיהיה בר חיתוך. סיימנו עם זה. שוב פעם אני חוזר אל הפוליגון טול, אומר לו כאן סיידס 6, ואני יוצר לי כאן איזושהי גרפיקה, לחצתי שיפט. בואו ניקח את זה, אם אנחנו כבר פה, נשכפל אותו עם Alt, Ctrl T, נקטין, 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 שישב לנו פה בערך, או טיפה, ו-Enter. את שניהם שוב פעם, זה וזה מכה שימני, סימנתי את שניהם עם Ctrl, אותו פזמון, מכה שימני, Merge Shape, מכה שימני, Rasterize Layer, שיהיה עכשיו פיקסלים. אז מה אני עושה עכשיו? אני עומד על השכבה הזאת של הפוליגנים של המישושים שלי, לוחץ באזור הזה קוטרול במקלדת ומקליק.
אני חוזר קוטרול לחוץ כרגע ואני מקליק פה, לא פה אלא באזור הזה. ואני הולך כאן לסלקט, מודיפיי, אני הולך כאן לאקספנד, אני אומר לו פה 15, יאללה בוא נראה מסבבה, ניתן לו עוד טיפה, סלקט מודיפיי אקספנד, בוא ניתן לו פה עוד 5 פיקסלים. סוגר את העין של זה שנייה, ואני עומד פה על השכבה הזאת של הפסים. מומלץ באמת לרשום כל דבר שלא נתבלבל. זה יהיה פסים, וזה יהיה הצורות משושה. אני תמיד אומר לרשום כל דבר כך, אנחנו לא מתבלבלים. יש לי צורות משושה, שממנו החזרתי בחירה ועשיתי expand, ולאחר מכן אני עומד על פסים. פה כל מה שאני עושה זה רק delete. וקוטרול D. לבטל את הבחירה ומעלה את צורות משושה. עכשיו, בגלל שאני צריך את כל זה כ-one layer, כל מה שאני אעשה, אני אעשה להם שוב פעם את המרג'. אז לסמן את העליונה, קוטרול לתחתונה, מכה שימני, מרג' layer או קוטרול E, וזה הפך להיות כל זה שכבה אחת. אני רציתי להגיע מלכתחילה לסקיצה הזאת. יאללה. עומד על R6, קורא לזה תמונה, תמונה, ויעשה לו קוטרול J כדי לשכפל אותו, ולזה אני אקרא תמונה תחתונה. התמונה תחתונה כרגע אני סוגר את העין שלה. אני שם את תמונה מעל צורות משושה, לא יודע מה משה יצא לי, הוא ככה לא קודם משה אבל לא משנה, ואני עומד על תמונה, מקש ימני על התמונה, וקריאת קליפינג מסק. זה מה שקיבלנו. התמונה נכנסה לתוך צורות המשושה. עכשיו מה שנשאר לי זה לבוא לצורות משושה ולבוא ל-FX, להגיד לו קצת drop shadow, ממש טיפ טיפה. ואני יכול פה לקבוע את ההצללה שלי, את העוצמה של ההצללה שלי, נוכל לראות פה איך הדברים משתנים, זה ממש חזק. למרות אותו opacity, תאטים אותו, זה יורד עוד טיפה. קצת דיסטנס, קצת ספרד, קצת סייז, נוכל ממש לעשות את זה יפה. וכל מה שנשאר לי בסוף, להגיד לחלון אוקיי. אתם זוכרים את התמונה שמקודם אנחנו חסרנו, חיברנו, עשינו, הנה היא פה, יושבת לי פה. עכשיו מה קורה? אני רוצה, אפשר להשאיר את זה ככה לכאורה וזה יהיה ממש יפה, אבל זה לא מה שאני רוצה, אני רוצה לעשות פה מניפולציה. אז בואו נתחיל. מה שאני רוצה, אני רוצה לתחום לי את כל אזור העבודה הזה, אז בואו נוריד לו מעט את האופסיטי שנראה בכלל מקום מה קורה פה. אופסיטי יורדתי כדי לראות את האטימות שלה, ואני בא לפה ובוחר, זה לא ממש משנה, נבחר את כל האזור הזה, למה עם ריבוע? עשה לו כאן עיגול, נבחר את כל האזור הזה, בדיוק, נשים אותו כאן בערך, נעמוד על תמונה תחתונה, נעשה לפה Add Layer Mask. נכנס לי לבפנים, ואני יכול לשלוט כאן באופסיטי שהכל תלוי מה אתם רוצים, אתם רוצים את זה ככה, רוצים את זה ככה, רוצים את זה ככה, אני רוצה את זה שנייה אחת ככה. עכשיו, לא יודע אם אתם זוכרים בתחילת הסרטון, היה איזשהו כיתוב באזור הזה של שם בית הספר, סולו, וחתכתי ועשיתי שם כל מיני דברים. אז בואו נראה מה אנחנו עושים, איך עושים את זה. הולך לכלי הטקסט, אני לוחץ Caps Lock במקלדת שלי כרגע, ורושם כאן S-O-L-O. הפונט הזה כמה שהוא פשוט, ככה הוא יפה. אני עושה לו כאן Ctrl T, ואני מגדיל אותו. עכשיו, מה נשאר לי? פשוט לבצע חיתוכים. אז שוב פעם, אני לוחץ כאן באזור הזה Ctrl, הוא מחזיר סימון, אני כבר לא צריך את השכבה הזאת, אז אני אסגור לה כאן את העין, עומד על התמונה, ולוחץ Delete במקלדת, ביצע חיתוך א', עומד על צורות משושה, ושוב פעם לוחץ Delete כדי לחתוך את האזור הזה. עכשיו, מה שקרה לנו, הוא ביצע לי חיתוך, נוכל לראות הכל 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 חתוך, הכל יפה, הכל נחמד, נוכל לראות את זה גם בלי זה. ומה שאני עשיתי, אני רוצה לתת כאן מין איזשהו ליין קטן, בואו נראה את זה פה, יופי. אז אני חוזר את זה לפה, שוב פעם כאן קוטרול, יחזיר את הבחירה, יפתח לי שכבה חדשה, ואני אגיד לו כאן Edit וסטרוק. פה אני אתן לו סטרוק 3, 2, 1, אבל מאוד מומלץ הלבן. פה אני בוחר את הלבן, כדי להביא לו את הדבר הזה. קוטרול D,
אז מה שאנחנו רואים, יצרנו פה חיתוכים באזורים האלה. האזורים האלה חלולים, קיבלו גם עומק. נוכל לראות את זה ככה יותר טוב לעומק. הכל כאן חלול, חתוך, ממש יפה. וזהו. כמובן שאת האפקט הזה אני יכול להביא תמונות אחרות, סגנונות אחרים. בואו נביא כאן תמונה אחרת רק כדי להראות לכם למה התכוונתי. הלקוח שלכם נגיד במידה ולא אהב את התמונה הקודמת, הוא רוצה תמונה של מכונית, סבבה, אני זורם איתו. יש כאן תמונה של מכונית. כל מה שנשאר לי לקחת את המכונית הזאת, לשים אותה פה בתוך המסכה, ואז הוא קיבל את זה, לסגור את העין ויש לכם את זה. בשניות. כלומר, אם אתם מכינים תבנית, אז אתם יכולים להשליך את זה לכל מה שאתם רוצים, גם את זה אני יכול פשוט לזרוק לבפנים, ולקחת את המסכה הזאת, לשכפל לפה עם Alt, לסגור כאן את העין, אז קיבלנו גם את זה, וגם לבוא לפה, להוריד את השקיפות. כלומר, זה הרעיון בפוטושופ. ברגע שאתם יודעים את התוכנה טוב, אתם יודעים לזרום איתה. אני מקווה מאוד שנהנתם בסרטון, אני אהבתי את התמונה של הבחורה, כי יותר נחמדה, יותר מתאימה לסרטון שלנו, רק אצל רק להראות לכם את מה שהיה קודם. אז באמת, יש לכם מתחת הסרטון הזה, יש לכם קישור. אתם מוזמנים להיכנס לאתר, לחפש בעמודי הקורסים של פוטושופ, אילוסטרטור, אינדיזיין, תוכנת UX, UI, כל התוכנות של עיצוב יותר מכנתי לכם. אין ספור סרטונים, טיפים, אנחנו וכל המורים ישבנו כדי להראות לכם מה זה התוכנות האלה. אתם מוזמנים להיכנס לקישור מתחת הסרטון, או שתחפשו אותנו בגוגל, סולו עיצוב גרפי, ותגלו עולם שלם של עיצוב גרפי שנעשה באהבה אך ורק אליכם. שלכם שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי, ביי ביי.